בחלק הזה של המגרש. הנה בא הכדור, כן, והנה נגיחה פנימה! 1-0, מכבי חיפה, פיירו! בפעם הראשונה במשחק הזה משוחרר וחופשי לגמרי בתוך הרחבה ומקבל את הכדור אל הראש. אחרי 40 דקות, מכבי חיפה עולה ל-1-0 במלטה. בסוף אתה יודע, מצב נייח, ובהיבט הזה חיפה לא נחלשה למרות שהצילי עזב, כי יש לה, כמו שאמרנו, על די הסבא. סבא. 3-0, עוד אחד של פיירו. שוטף, מחובר, נאה לעין, כמו שצריך. במכבי חיפה, כמו שאמרת, חוזרת מההפסקה הזאת. נפלא, ועולה ל-3-0.